ארבע שנים חלפו מהפעם הקודמת שאמריקה התכנסה להשביע את הנשיא שלה. ארבע שנים שלא היו דומות לשום דבר אחר, והגיעו לסיומן בטקס השבעה. גם הוא לא דומה לשום טקס השבעה אחר. This is America's day. This is democracy's day. A day of history and hope. ספק אם כך חלם ג'ו ביידן שיראה רגע השיא של חייו. במקום צופים נלהבים, עשרות אלפי חיילים, במקום חיוכים, פנים מכוסים במסכות. אבל גם הרבה מאוד רגש. למרות התנאים הלא שגרתיים, גבעת הקפיטול, שרק לפני כשבועיים נראתה כמו אזור מלחמה, לבשה היום חג. והמסר של חתן השמחה היה ברור. We will repair our alliances and engage with the world once again. Not to meet yesterday's challenges, but today's and tomorrow's challenges. ג'ו ביידן, בן 78, שמכהן במשרות ציבוריות כמעט חמישה עשורים, נכנס עכשיו לנעליים הכי גדולות שיש, בתקופה מאתגרת, תקופה של מגפה, של פילוג, של איומים מבית. White supremacy, domestic terrorism, that we must confront and we will defeat. לצידו של ביידן קמלה האריס, המייצגת המובהקת ביותר של הגיוון האתני והמגדרי בממשל הנכנס, והאישה הראשונה שתכהן בתפקיד סגנית הנשיא. בניגוד גמור לנהלים המסורתיים של העברת השלטון, הנשיא היוצא לא היה כאן. נשיאי עבר אחרים וכוכבות הפופ, ליידי גאגה וג'ניפר לופז, בהחלט כן. אבל זו לא הייתה מסיבה וגם לא חגיגה גדולה, אלא טקס יוצא דופן למנהיג החדש של העולם החופשי, עולם שמצוי באחד המשברים הגדולים שחווה בעשורים האחרונים. Country has taken as many lives in one year as America lost in all of World War II. כמיטב המסורת, ניצל הנשיא הנכנס את הבמה המכובדת להבטיח אמריקה חדשה, שונה, הפוכה כמעט לחלוטין מזו שעליה דובר ממש כאן לפני ארבע שנים. המוטיבים המרכזיים, אחדות וריפוי. Much to build and much to gain. ארבע שנים של ג'ו ביידן בבית הלבן מתחילות כעת. עכשיו זמן לאמריקה אחרת, זמן לעולם אחר.